בוקר טוב לכולם. בפתח הדברים שלי אני רוצה להודות לכם, לך ולרעייתך, על שבחרתם לבקר בשירותים לטיפול באלימות במשפחה שמופעלים על ידי ויצו. וגם הילדים התחילו לך משנה, אתה רוצה לתת להם מתנה? איזה יופי זה, וכל הילדים, כל אחד צייר. אנחנו נתלה את זה בבית הנשיא. נתלה את זה, ואז יהיה לנו מזכרת מכם, שיהיה לכם יום טוב, ושתהנו ושתחזרו מהר מאוד לכל מקומות שאתם רוצים להיות. אמן. להתראות ילדים, להתראות. ברוכה הבאה לבית שלי. זה בית. אני אימא ושלושה ילדים, ראית אותם למטה. בן שש, ילד בן ארבע ותינוקת בת שנה. האומץ והקשיים שהייתי צריכה לעבור כדי להגיע למקלט, שזה המון מחשבות, גם לקחת שלוש ילדים קטנים שהם רגילים לבית שלהם, למסגרות, מאוד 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 קשה. אני חושב שאלימות בכלל בישראל היא דבר נורא ואיום, הוא משליך על כל חיינו. אבל הקורבנות המיידיים הם אותן נשים אשר נמצאות במצב שבו הם קורבן לאלימות בגלל מצבים כאלו או אחרים. ואני רוצה לומר לכם בצורה הברורה ביותר, למדתי להכיר את הבעיות שלכם במשך שנים רבות בתפקידיי השונים, ורעייתי צודקת ב-100%. נחמה אומרת לי, כאשר אנחנו באים למקלטים, הגיבורים האמיתיים, הגיבורות האמיתיות זה אתן. אבל אני אסביר לכם גם למה זה אתן. כי אני יודע שיש נשים רבות, אפילו יותר מ-200,000, שהן נמצאות במצוקה כזאת או אחרת, שהן לא מעיזות אפילו לבוא ולומר, אנחנו נמצאות במצוקה. אתם גיבורות, משום שהתנאים החברתיים, גם בחברה שלנו, שהיא חברה די פתוחה, יש מגזרים כאלה שהבעיות שם הרבה יותר קשות, הם כאלה שצריך תעצומות נפש אדירות ואומץ נב גדול, לבוא ולומר, אני כאן ואני מתמודדת, על החירות שלי, אני מתמודדת על הזכות שלי לחיות כמו כל בן אדם, לא תחת איום כזה או אחר.